הסיפור של הבדואים בנגב הוא מורכב, כי קודם כל זה שיש להם מערכת חינוך מגיל בית ספר זה תוצאה של בג"צים, בעיקר לכפרים הלא מוכרים, שמבחינת המדינה לא היו זכאים לשירות הזה. אנחנו מדברים על אוכלוסייה שיש בה ריבוי טבעי מאוד גבוה, של המון ילדים לכל משפחה, ועל אוכלוסייה ענייה. ומצד שני, בגלל הסיפור של ההכרה ומאבק הקרקעות וכולי, אז ילדים בכפרים הלא מוכרים הולכים מרחקים מאוד גדולים כדי להגיע לבית ספר. משמשים גם בבית ככוח עזר ולייצר פרנסה, וזה סדר העדיפויות של המשפחה. כל החינוך שם ממומן ב-100% על ידי המדינה. יש בעיה מאוד רצינית בגני ילדים, משום שאם בבית ספר עוד יש מערך הסעות, קשה להביא תלמידים מכל הפזורה לגני ילדים. אז כל שנה יש בעיה של אלפים בלי שיבוץ. אבל יש דברים שהמדינה יכולה לתקן. גם בתוך החברה הבדואית וגם בחינוך הבדואית, אנחנו מתחילים לראות גם חינוך טוב יותר. אבל שוב, בשביל לקחת ילד עני, עם כל הבעיות שיש לבדואים מעבר לעוני, כן, ולהביא אותו להישגים, אתה צריך להשקיע בו פי שניים. האם אנחנו משקיעים בו פי שניים? לא. ברגע שנכנס ההזנה, אוקיי, השתפרה מאוד הנוכחות של התלמידים בבית ספר, והם לא רעבים והם לומדים יותר טוב. אפשר להתווכח לפעמים על איכות האוכל, על איך שהוא נעשה, על הפיקוח עליו, כי זה הכל מופרט, אבל הוא נורא נורא חשוב. הוא פועל באשכולות הנמוכים, וכן, זה בתים שלפעמים הילדים מגיעים לבית ספר בלי ארוחת בוקר, אז זה שיש אוכל בבית ספר זה תנאי קריטי ללמידה. אז זה דוגמה למשהו מאוד טוב שנעשה, אבל זה לא מספיק, אוקיי? זה הבייסיק, אבל זה לא מספיק. ושוב, אני חושבת שחלק מהסיפור הוא רמת הציפיות. כשאתה משדר לילד מגיל 6, שהסיכוי שאתה תסיים בית ספר הוא קטן, ורוב הסיכוי שאתה צריך לעזור בפרנסת המשפחה כבר במהלך לימודיך. ואולי כדאי לך בכלל ללכת לחינוך מקצועי כי תוכל, כי יש לך מקצוע ביד. אז אתה מכוון אותו למקום מסוים. ושוב, אני לא מטילה את כל האשמה על מערכת החינוך. זה אנחנו כחברה מייצרים את התפיסות האלה ומייצרים את ההנחה שילדים עניים לא יכולים להצליח. למרות שיש את האמירה, היזהרו בעניים כי מהם תצא תורה. זאת אומרת שהחברה היהודית הכירה במהלך הדורות בזה שגם עניים יכולים להיות תלמידים מאוד טובים. ואצל החרדים אנחנו רואים שיש פחות קשר בין כסף ובין... יש קשרים אחרים, כן? יש ייחוס משפחתי, יש חסידויות, יש להם את מנגוני הסלקציה שלהם, אבל זה פחות תלוי כסף מאשר בחברה החילונית. בחברה החילונית היום יש קשר מאוד חזק בין כמה כסף יש לך ואיזה חינוך אתה צריך לקנות.